נסתכל על הבעיה הבאה. גוף נזרק מהקרקע במהירות התחלתית V0 בזווית אלפא מהקרקע. התנועה של הגוף תראה כך, כלומר הגוף יטפס ולאחר מכן יגיע חזרה לקרקע. במצב כזה הגוף שלנו בעצם מבצע תנועה במישור. המישור שעליו מתבצע התנועה הוא מישור הלוח שאתם לא מסוגלים לראות. כאשר יש לנו בעיה של תנועה במישור, בשלב ראשון אנחנו קובעים כיוון חיובי, גם בציר X וגם בציר Y, ומסמנים את נקודת האפס. במקרה הזה קל מאוד לקבוע את נקודת האפס והכיוונים החיוביים. נקודת האפס תהיה נקודת הזריקה, והיא אפס גם בציר X וגם בציר Y, והכיוון החיובי יהיה למעלה וימינה. כך שבעצם במהלך העלייה של הגוף, הגוף יטפס במספרים חיוביים, יחזור בחזרה לאפס, ובמהלך התנועה בציר האופקי הגוף יתקדם. בשלב הבא, אחרי שסימנו כיוון חיובי ונקודת אפס, אנחנו כותבים את הביטוי עבור התאוצה. אנחנו יודעים שבמקרה הזה יש לנו תאוצה G כלפי מטה, וכותבים את תנאי ההתחלה. אלא שבשאלה הזו יש לנו עוד אתגר קטן. תנאי ההתחלה על המהירות V0 הוא לא בציר X ולא בציר Y. הוא גם בציר X וגם בציר Y. נצטרך לפרק את הוקטור V0 כך שנקבל את הרכיב שלו בציר X והרכיב שלו בציר Y. אם נסתכל על הוקטור V0, זוהי המהירות ההתחלתית, הזווית אלפא. יש לה רכיב VX0, כלומר מהירות בציר X התחלתית, ו-VY0. אם נשים לב, קיבלנו בסך הכל משולש ישר זווית. VX0 הוא V0 קוסינוס אלפא. אנחנו יכולים לשים לב ש-VX0 לחלק ל-V0 שווה לקוסינוס אלפא, ולכן VX0 שווה ל-V0 קוסינוס אלפא. ו-VY0 הוא V0 כפול סינוס אלפא. בשלב הבא נכתוב את תנאי ההתחלה. X0 שווה ל-0 ו-Y0 שווה ל-0, היות והגוף מתחיל מהנקודה הזו. הביטוי על התאוצה, A, שווה למינוס G-Y כובע. למה מינוס? היות ובחרנו כיוון חיובי כלפי מעלה. עכשיו נבצע אינטגרציה על התאוצה, נקבל את המהירות. נשתמש בתנאי ההתחלה כדי לקבוע את הקבועים, ולאחר מכן נבצע אינטגרציה נוספת ונקבל את המיקום. V שווה לאינטגרל של AX DT, כל זה X כובע, ועוד אינטגרל של AY DT, כל זה Y כובע. כלומר, V שווה, התאוצה בציר X היא בעצם 0, אינטגרל על 0 זה קבוע, אז יש לנו כאן בעצם קבוע, יש לנו 0 dt שזה קבוע, והקבוע שווה בעצם למהירות ההתחלתית, ל-V0 קוסינוס אלפא. ולכן אנחנו ישר יכולים לכתוב שהמהירות בציר X היא V0 קוסינוס אלפא X כובע. נמשיך עם ציר Y, ובציר Y ועוד אינטגרל של מינוס G dt, כל זה בכיוון Y כובע. מינוס G dt נותן לנו פשוט מינוס G כפול T, ועוד קבוע. אז יש לנו מינוס G כפול T ועוד קבוע. הקבועים כמובן לא אמורים להיות זהים. אם נציב כאן T שווה ל-0, אנחנו מקבלים קבוע. הקבוע, כלומר, הערך של המהירות בציר Y ב-T שווה ל-0, הוא V0 סינוס אלפא. אז יש לנו כאן ועוד V0 סינוס אלפא Y כובע מינוס GT Y כובע. את הביטוי למהירות נוכל לכתוב בצורה מקוצרת, V0 קוסינוס אלפא X כובע ועוד מינוס GT פלוס V0 סינוס אלפא. כל זה כפול Y כובע. קיבלנו בעצם מהירות שהיא מהירות קבועה בציר ה-X. היות ובציר X אין לנו תאוצה, הגוף מתקדם בקצב קבוע
במהלך כל התנועה, שווה למהירות ההתחלתית. לעומת זאת, בציר Y יש לנו מהירות התחלתית, V0 סינוס אלפא, והיא קטנה כל הזמן, לכן מגיע המינוס GT. כי יש לנו כאן תאוצה. איזה תאוצה? יש לנו תאוצה שהיא תאוצה שלילית. אם נרצה עכשיו למצוא את הביטוי למיקום, כלומר, מיקום הגוף כתלות בזמן, זה מיקום גם בציר X וגם בציר Y, נרצה למצוא את הוקטור R. על מנת למצוא את הוקטור R, נעשה אינטגרציה ל-V. R שווה ל-VX DT, כל זה X כובע, ועוד VY DT, כל זה Y כובע. כלומר, R שווה VX DT, זה V0 קוסינוס אלפא, dt בכיוון x ועוד מינוס gt פלוס v0 סינוס אלפא כל זה dt בכיוון y כובע. אינטגרציה על v0 קוסינוס אלפא, נזכור v0 קבוע, קוסינוס אלפא הוא קבוע, היות והזווית ההתחלתית היא זווית קבועה, לא משהו שמשתנה בזמן. בסך הכל ייתן לנו V0 קוסינוס אלפא כפול T. ועוד קבוע. אלא שאת הקבוע הזה מאוד קל לקבוע. אם נציב כאן T שווה ל-0, נקבל קבוע. אבל אנחנו יודעים ש-X0 הוא בסך הכל 0. ולכן הקבוע הזה הוא בעצם 0. מינוס GT ועוד V0 סינוס אלפא DT ייתן לנו מינוס GT בריבוע חלקי 2. ועוד V0 סינוס אלפא כפול T ועוד קבוע אחר. גם כאן, אם נציב T שווה ל-0, אנחנו נקבל את הקבוע. אבל נזכור ש-Y0, המיקום ההתחלתי בציר Y הוא 0, ולכן הקבוע גם כאן חייב להיות שווה ל-0. נסכם, הוקטור R, וקטור המיקום, שווה ל-V0 קוסינוס אלפא כפול T, X כובע, פלוס מינוס GT בריבוע חלקי 2, ועוד V0 סינוס אלפא כפול T, כל זה Y כובע. קיבלנו שבכיוון ציר ה-X יש לנו מהירות קבועה, מהירות כפול זמן נותן לנו את המיקום בציר ה-X, לעומת זאת בציר Y יש לנו תאוצה, המיקום של הגוף הוא משתנה כמו מיקום של גוף שמשתנה בתאוצה קבועה, מינוס GT בריבוע חלקי 2 ועוד המהירות ההתחלתית כפול הזמן. בהינתן הביטוי ל-R כפונקציה של T, V כפונקציה של T ו-A כפונקציה של T, נוכל לפתור כל שאלה לגבי התנועה שהגוף מבצע. כלומר, כל דבר ודבר שנרצה למצוא, כמו תוך כמה זמן הגוף מגיע לשיא הגובה, מהו טווח התנועה של הגוף, תוך כמה זמן הגוף חוזר לקרקע. את כל השאלות נוכל לפתור אך ורק אם נשכיל להשתמש ב-A, V ו-R. זה הכל.